טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו נתחיל ומי שיצטרף אלינו אז יעלה תוך כדי תנועה. קודם כל, תודה רבה לכם שבאתם. המספרים הולכים ועולים, נרשמו למעלה מ1,000 איש לזום המאוד חשוב הזה, זה הכנס השלישי, אחרי שעברנו כבר את הכנס עם לוסי אריש ועם גיא פלג, והיום אנחנו באמת מאוד מאוד גאים ושמחים שמצטרפים אלינו גם אורי משגב, באמת אחד העיתונאים האחרונים שנשארו במדינת ישראל, שהם גם אמיצים וחכמים, ועושים שינוי משמעותי בדרך שבה המדינה הזו מתנהלת, והרבה מאוד פעמים עומדים מול כוחות על, שמנסים לפגוע בהם ולאיים עליהם, ויחד איתו עורך דין גונן בן יצחק, שאני מניח שאין איש שלא שמע, גם גונן נתבע על ידי נתניהו והחבורה שלו, על כך שהם בעצם פרסמו אמת, שזה הדבר אולי נורא ביותר במקום שבו נחצים הקווים פעם אחר פעם, וגונן, שהוא עורך דין שמטפל בהתנדבות מלאה בהרבה מאוד חברים שלנו שמסתבכים, מצא את עצמו מול אותה כנופיה, ומכונת הניצחון שאנחנו חלק ממנה נועדה לעמוד מולם. אנחנו 6 שבועות באוויר, אנחנו נחצה הערב את 5,000 האנשים שהם כוח פעיל, יום יום, פעמיים ביום, יחד עם הסיירת שפועלת לאורך כל שעות היממה, כדי לתת תגובה למכונת הרעל, לבלום אותה, לענות לה, גם בשפה מאוד מאוד לא חלבית, כמו שאתם יודעים ועוקבים ורואים, ואנחנו רואים כבר את השינוי בעצם הדרך שבה הם מגיבים לנו על הפעולה הזאת, כיוון שהם כל כך הרבה שנים התרגלו לעבוד מול, בעצם במגרש ריק, מול אף אחד, והעיתונאים, אני יכול לומר לכם שיש לי קשר במהלך כל היממה עם הרבה מאוד עיתונאים אמיצים, שעומדים מול החבורה הזאת, ואנחנו ביחד מציפים את האמת שהם מנסים להסתיר. אורי משגב בשנים האחרונות פרסם הרבה מאוד דברים שבהם היו דברים שנשמעו להרבה מאוד אנשים מזעזעים, פשוט מזעזעים. מכונת הרעל ניסתה להלעיג אותו, לשכת נתניהו ניסתה להלעיג אותו, אבל ביום שישי האחרון התברר שהכל אמת. אז אורי יפתח, ואחריו גונן, ואחריו שאלות. בשלב השאלות, תמיר ינהל את השלב הזה, אנחנו נאפשר למי ששואל לפתוח את המיקרופון, ואורי וגונן יענו, ולאחר מכן נסיים אחרי מספר שאלות. אז תודה לכם שוב, ואורי בבקשה. רגע, אורי, לא שומעים אותך. לא, תנסה רגע להוריד ממיוט לשים במיוט ולהחזיר. איך עכשיו? עכשיו מצוין. שומעים. יופי, אז מההתחלה, כן, התקלה הייתה אצלי, קודם ניסיתי לעזור לאחרים. אם מישהו עדיין לא שומע, נסו לבטל החלשות והשתקות, זה קורה לפעמים במחשב ובטלפון. אז ערב טוב, תודה רבה לרונן ולצוות הנפלא ולמכונת הניצחון. תודה ענקית לכם ולכן שהצטרפתם אליי ואל גונן. אני חוזר עכשיו ממכינה, שעשתה שבוע סכסוך באלון שבות, ואני מתעקש להגיע לכל מכינה משני צידי הקו הירוק, מדן ועד אילת, ואני תמיד אומר להם שכל מה שאני אומר, ואני אומר את זה גם לכם מעכשיו והלאה, זה למיטב ידיעתי, על דעתי, אני אומר דברים בוטים ונוקבים בדרך כלל, לא חייבים להסכים איתם, אבל כל מה שאני אומר פה הוא מותר לציטוט ולפרסום. אחת השיטות השנואות אליי היא האוף רקורד. אז בואו נתחיל. תראו, הבהרה חשובה למי שלא ידע.
המציג אינו רופא, אני לא רופא. אם כבר יש לי קשר רפואי בבית, זה אשתי, שהיא אחות, היא אחות הוספיס, יש לה הוספיס בית, היא מלווה אנשים ברגעים הכי קשים, בדרך כלל אל מותם. אני גם מתייעץ בה לפעמים כדי לא לטעות בנושא הרפואי, אבל אני לא רופא ולא מומחה רפואי, אני עיתונאי. נושא הבריאות והחוסר בריאות של נתניהו התחיל להעסיק אותי לפני כמה שנים בלבד. אם אני זוכר נכון את היום, לדעתי זה הייתה שבת, עוד אחת מהחופשות האינסופיות שלו ושל שרה עם המשקפיים הוורודיים, שאז הוא סיפר שהוא התייבש והוא המליץ לחבוש כובע ולשתות מים כשאתם בכנרת, הוא התייבש לכאורה בכנרת. אבל מהר מאוד התברר שהוא לא התייבש, היה לו אירוע לבבי. ואז אמרתי, רגע, אמרת שהתייבשת, אבל בעצם היה לך אירוע לב. האם יכול להיות שגם בתחום הזה אתה לא אומר אמת, אתה משקר ומכזב ועובד עלינו בעיניים? ואז היה עוד אירוע לבבי, אנשים לא זוכרים, היו שניים. הוא התמוטט בקיסריה, הוא התעלף. הובהל לשיבה. אחרי הראשון עשו מה שעשו, בשני כבר היה צריכים להשתיל לו קוצב. ושיבה, שזה מוסד מפואר, לצערי ביום ההוא מעד, ושיקר ולא אמר את כל האמת. ואז אמרתי, רגע, יש פה משהו סדרתי. אני רוצה להתחיל לעקוב אחרי זה באמצעות מערך המקורות שלי. הכלל החשוב ביותר על מערך המקורות הוא שלא מדברים על מערך המקורות. אבל אני עובד עם מקורות ועם עובדות ועם מידע ועם ניטור. אני לא אוהב שמועות, למרות שלפעמים שמועות מוליכות למידע או להפרחה של מידע. אני לא אוהב קונספירציות, אני מתעב קונספירציות, זה הנשק של הצד השני, לא של מכונת הניצחון, של מכונת התרעלה. אבל אני כן אוהב את האמת, על זה חונכתי. אני רוצה להגיד משהו לתחילת השיחה. אגב, הסקירה שלי תהיה קצרה, אני מעדיף להשאיר כמה שיותר זמן לשאלות ותשובות. תראו, מצב רפואי של אדם פרטי הוא פרטי. יתרה מזאת, על רופא מטפל ועל צוות מטפל, חלה חובת פרטיות, חיסיון מטפל מטופל, זה א' ב'. איפה זה מתנגש? כאשר המטופל, הפציינט, הוא ראש ממשלה, אז הוא ורופאיו האישיים לא מטפלים, תכף אני אגיד את ההבדל, מחויבים גם בשקיפות לציבור. לצערי בישראל, וזה נכון, הם צורקים עכשיו ב-14 שזה לא מעוגן בחוק. נכון, זה לא מעוגן בחוק. זה מעוגן בנורמה ובנהלים, אתם יודעים ממתי? ממה שקרה עם אריאל שרון. שהוסתר אז מהציבור מצבו, והיו לזה השפעות מרחיקות לכת, על מה שקרה כשהוא נפל למשכב, ומאז הוחלט לפרסם דוחות רפואיים. ומי שבא אחרי אריאל שרון, שאינו נתניהו, עמד בזה בשקיפות מלאה ביותר. אני מדבר על אהוד אולמרט, אני מדבר על נפתלי בנט, אני מדבר על יאיר לפיד, כל מי שזכה לרגע לאחוז פה בהגה ולהיות ראש ממשלה. כאשר אהוד אולמרט לקה בסרטן ההרמונית, הוא מיד דיווח על זה לציבור בצורה מלאה. אני אסביר מדוע. למצב רפואי ותרופתי וטיפולי של ראש ממשלה, יש השפעות לאומיות מרחיקות לכת ברמה האסטרטגית. זה משפיע על הלך הרוח, זה משפיע על מצב הרוח, זה משפיע על מהירות התגובה, זה עלול להשפיע על הקוגניציה. טיפול תרופתי, בין אם הוא משכך ובין אם הוא ממריץ ובין אם הוא מרדים, כולכם לוקחים תרופות פה ושם, אני מקווה שלא, אבל כולנו בני תמותה, כולנו בשר ודם, כולנו סובלים ככל שהשנים עוברות מיותר ויותר מיחושים ובעיות רפואיות. זה מותר, זה אנושי. הבעיה אצל נתניהו שהוא מסתיר הכל. למה הוא מסתיר הכל? מפחד שיסדק, שיהיה סדקים בטפלון, בתדמית הזאת של האבא הגדול, החזק, המנצח, מר ביטחון, מר משילות, אתם מכירים את זה. וזה מייצר מצבים אבסורדים. וכשהתחלתי לחקור את מצבו הרפואי של נתניהו, גיליתי שאני בדיליי. תשמעו, אני נרדמתי בשמירה שנים. הרבה לפני ההתייבשות בכנרת,
והאירועים הלבביים והאירועים הסרטניים, היו שנים של קולונוסקופיות שלא דווחו לציבור, של טיפולים בהרדמה, של פוליפים. איך הסתירו את זה? בצורות שנשמעות לנו הזויות, אבל זה כבר פורסם, רק בדיעבד. היו מכניסים אותו למעייני הישועה, שזה בית חולים פרטי, באוריינטציה חרדית, אז יותר קל להסתיר ולשקר שם. פעם אחת הכניסו אותו במסעית של פיתות, פעמים אחרות בזהות בדויה. יש לו עד היום דרכים להיכנס למוסדות רפואיים, בדרכים חשאיות, דרכי רמייה. אני לא יכול לחשוף הכל, כי אני עדיין עומד בתביעה מגוחכת מולו, יחד עם חברי גונן וחברי בן כספית, אז חלק יחכה לו במשפט. אבל אגיד מאוד בעדינות, מערכת שלמה של הסתרה, כזב, הונאה, ומי ששותפים לה זה הנהלות בתי חולים ורופאים. אז אמרנו על הרופאים המטפלים חל הסודיות, יש פה בעצם התנגשות של ערכים. אבל אני מתמקד ברופאים האישיים של נתניהו, דוקטור צביקה ברקוביץ' ופרופסור אלון פיקרסקי. הם גם מקבלים שכר, אמנם נמוך מאוד, מי משלם המיסים, אבל גם בעצם חתומים על הסכמים כעובדי מדינה. ברגע שהם אמורים לשרת גם את הציבור, הם מבחינתי, ואף אחד עוד לא הצליח להוכיח לי אחרת, מחויבים גם לציבור, לאינטרסים הלאומיים, האסטרטגיים, הביטחוניים והמדיניים של אזרחי מדינת ישראל וחייליה. ואם אני חוזר עכשיו לפציינט, כאשר הוא במשך שנים מסתיר את ביקוריו, ואני מנטר אותם ומפרסם אותם, וכאשר אני יודע גם מה היה מהות הביקור, אני מפרסם גם את זה, וכאשר אני לא יודע, או לא יכול לחשוף מקור, אני לא עושה את זה. אבל כאשר הוא נמצא בטיפולים, תחת מסכת תרופתית, לפעמים בהלחושים, בטשטושים, בהרדמות, עכשיו גילו לנו באיחור מה שטענו כל הזמן, שיש גם עניין אונקולוגי, שההרמונית ההיא שהוסרה בלי שום ממצא, אז כן היה ממצא, ואז היו בדיקות, והיה MRI, אנחנו לא יודעים אם היה PET-CT, שוב, אני לא מכניס אתכם לנושא הרפואי, אבל יש השפעות לבדיקות האלה, יש השפעות לתרופות האלה, כאשר ראש ממשלת ישראל בזמן מלחמה נמצא בהקרנות, או בהרדמות, או בבדיקות, והציבור לא יודע את זה, הוא לא יודע איך זה משפיע על תפקודו, זה דבר חמור ביותר. ואגיד לכם מה הדבר הכי חמור. הכי חמור זה הנושא שנתניהו מתעקש הרבה שנים לא למנות ממלא מקום רשמי אוטומטי. אתם יודעים, באמריקה אומרים שסגן הנשיא הוא מרחק, לא עלינו, heartbeat away, פעימת לב מלהיות נשיא. זאת אומרת, אם חס וחלילה הנשיא הולך לעולמו, בין אם זה מאירוע לבבי, בין אם זה מהתנגשות, מיד הסמכויות אוטומטית עוברות לסגן. למי עוברות הסמכויות של נתניהו? כאשר הוא מורדם, מאולחש, משוכח, מטופל או מוקרן. הוא כל פעם מחדש אמור, על פי החוק, למנות ממלא מקום. לפעמים זה ירים לוין, לפעמים זה ישראל כץ, לפעמים לא עלינו זה מירי רגב. אבל האם הוא עשה את זה במהלך השנה וחצי האחרונות שבהם הוא מטופל? האם הוא עדכן את המזכיר הצבאי, זאת אומרת הצינור שלו לרמטכ"ל ולמטכ"ל, שהוא נכנס עכשיו להקרנה או להרדמה? האם הוא עדכן את ראש השב"כ וראש המוסד? תחשבו, זה מטורף, אנחנו לא מתעקשים פה על רכילות, קראו לי המון שנים אובססיבי, צהוב, רכלן, עיתונאי ביבים, זה בנפשנו. האם יכול להיות שראש הממשלה שמקבל פה החלטות על יציאה למלחמה, על לשלוח חיילים לשדה הקרב, על לשלוח טייסים לאיראן, זה נכון שאת הפסקת המלחמות מקבלים לו על הראש האמריקאים, אבל האם יכול להיות שבכל התהליכים האלה, אנחנו לא בשקיפות מלאה מול מצבו הרפואי? הדבר הזה היה יכול להיפטר בלי הסתרה ובלי הרמייה. מותר לאדם בן 76 וחצי ללקות במחלות, מותר לו להיות מטופל. זה נכון, ומזה נתניהו מפחד, שבסוף זה גם יכול להגיע לשאלת הנבצרות. אנחנו זוכרים שראש ממשלה בתרדמת, כמו אריאל שרון, היה בנבצרות.
הוא לא יכל לתפקד כבר. אבל מה קורה בתווך? זה הדברים שהעסיקו אותי כעיתונאי, לכן התעקשתי מאוד לחשוף כל מה שאני יודע. כאשר נתניהו בזמן מלחמה, באופן הזוי ביותר, לדעתי שוכנע ונלחץ מהבית, להגיש באמצעות בא כוחו העילוי המשפטי, עורך הדין אוריאל חור נזרי, להגיש תביעת סרק, הזויה, נגד חברי גונן בן יצחק, לוחם הצדק, נגד חברי בן כספית, עיתונאי הצמרת, ונגדי, עבדכם הנאמן. אז הבנתי שאני עושה את הדבר הנכון. משהו כנראה מאוד מטריד אותם שם. עכשיו, התביעה היא הזויה, אני לא אכנס פה מקוצר זמן. גונן נתבע על ציוץ אחד שהוא ייחס לנתניהו סרטן בלבלב. ועכשיו תשאל השאלה, אם זה לבלב, לא, אבל הרמונית כן. האם זה מצדיק לתבוע את גונן בן יצחק ב500,000 שקל? אני שואל בכלל, נניח שאמרו שיש לך סרטן, ואין לך סרטן. אתה ראש ממשלה, מה אתה תובע ב500,000 שקל? תגיד, אין לי סרטן, שטויות, גונן בן יצחק מקשקש, מי סגבו זה? רד מאיתנו. זה פשוט הזוי, אתם יודעים על מה בן כספית אני נתבע על 3 פוסטים בפייסבוק, 2 על ביקורים שלו בבתי חולים, ואחד ששאלתי למה הוא חיוור ואור פניו צהוב. בן כספית נתבע על דבר עוד יותר הזוי, הוא כתב שאמירם לוין, מיודענו האלוף, הגיבור, גיבור ישראל, יצא מפגישה עם נתניהו בקיסריה ואמר שהוא במצב נורא. על זה תבעו את בן כספית, שאמירם לוין אמר שנתניהו במצב נורא. הוא בכלל התכוון למשהו רפואי, אולי התכוון למשהו מנטלי, זו תביעה של 500,000 שקל, ברור לכם שלא. זה נובע מהפניקה, מהתבלה, אבל סופה של האמת תמיד לצאת. ולי יש סבלנות לגונן וגם לבן ולכולכם יש סבלנות, יש קור רוח, האמיתות יוצאות, מערך המקורות עובד, השיירה, אגב, מישהו כתב לי, אחד המאושפזים בהדסה במרתף שראה אותו לפני כמה שבועות, כתב לי, אני לא מבין, אתה מגיע להדסה עם משקפי שמש וכובע מצחייה, עם שיירה שמצפצפת ועם מלא אנשי הבטחה, ואז אתה מצפה שנחשוב שאתה ג'יימס בונד. זה מגוחך, אי אפשר להסתיר את הנושא הזה, אי אפשר להסתיר את הביקורים לאורך זמן, אפשר להסתיר את הדיאגנוזות, ולכן הן מגיעות באיחור ובאופן חלקי, בפתקים, באמת, זה פשוט מעליב, זה פתק שמביאים לבית ספר יסודי, כשאתה לא רוצה להשתתף בשיעור ספורט, בלי חותמות, בלי הלוגו של הדסה, בלי המספרים האישיים של הרופאים, בעיניי זה אלבון למקצוע רפואה ולמוסד מפואר באמת כמו הדסה, אני הערתי על זה בזמנו גם לשיבה, הם כמובן התאפסו מהר ולא מוכנים יותר לקחת בזה חלק בנושא הקרדיולוגי, ומפה והלאה אנחנו נמשיך ללוות את הנושא הזה, ואני אומר שוב, השאלה החשובה ביותר, היא האם מה שגילו לנו עכשיו, אחרי שנאלצו, הוא כל האמת. האם גילו לנו על כל הממצאים, האם יש עוד גרורות, האם יש עוד טיפולים, מה לגבי התרופות? דוח רפואי של נשיא באמריקה הוא 45 עמודים, 40 מתוכם זה איזה תרופות הוא מקבל. אנחנו זכאים לדעת איזה תרופות וזריקות, או דברים אחרים, אירועים וכולי, מקבל ראש ממשלת ישראל בזמן מלחמה או בכלל. לכן נלחמתי, לכן נאבקתי, וקיבלתי גם המון תמיכה ועדה בזה מאנשים כמוכם. לרגע לא חשבתי לסטות מזה. כשיש מידע אני מפרסם אותו, אני מצליב אותו. שאילתות כמובן אני מגיש, אין כבר מי שיענה, אפילו עופר גולן עזב לדברר את בן גביר, אתם יודעים מה מצב ההסברה. ואני מניח שהנושא הזה הולך וסוגר עליו, ושאגיד בעדינות רבה, שלא נאמרה המילה האחרונה, אפילו לא השבוע. עכשיו אני אשמח לפתוח את הנושא גם לגונן ולשאלות שלכם. לפני שנעבור לגונן, אורי, אני רוצה רגע לנסות להעלות נקודה רגישה, ואתה תענה כמיטב יכולתך. אנחנו מבינים שיש אירוע מז'ורי מאוד בבוקר 7 לאוקטובר, שקשור למצבו של נתניהו. מה בשלב הזה אפשר לומר באופן שהוא
מאיר קצת יותר את עינינו, בלי להיכנס לפרטים שעלולים לסבך מישהו. אני אגיד כל מה שאפשר לומר בשלב הזה, אבל אני כן אתחייב פה, אני מקווה שזה מוקלט ומצולם. כן, זה מוקלט האמת ומצולם כמובן. האמת הזאת גם תצא לאור. זה לקח לי יותר מדי זמן, אני מאוים מראש גם בתביעות לגביה, אבל נציג קודם כל את העובדות. ב7 באוקטובר הטלפון הראשון לא מצליח להעיר את נתניהו, לכן ניסו אחר כך לשנות את הפרוטוקולים. רק טלפון שני מהמזכיר הצבאי מצליח במשימה להעיר אותו. אנחנו מדברים על סביבות השעה 6:40. 6:29, טלפון ראשון, למיטב ידיעתי והבנתי, וזה ממוסמך, הוא לא מצליח להתעורר. למה הוא לא מצליח להתעורר? שוב, יש לי הערכה תרופתית, אבל אין לי כרגע עדיין את הממצאים. העובדה היא שהיה צריך עוד טלפון, באזור 6:40, זה הטלפון המפורסם שבו המזכיר הצבאי, האלוף אבי גיל, מספר לו על פלישת חמאס לנגב, לשטחה הריבוני של ישראל. השאלה הראשונה שנתניהו שואל, אני כבר טוען שהיא קלאסיקה, הוא שואל למה הם יורים? למה הם יורים? הוא הרי נתן להם הכל, מימן קיבלו כל כך הרבה ותחזק. כסף בשביל לא כן, לראות. כן, מה? אבל אז אנחנו נכנסים לעניין המעניין. אני מצפה מראש ממשלה, שהמזכיר הצבאי העיר אותו פעמיים, ואמר לו שחמאס פלש לישראל, לסיים מהר מאוד את ענייניו האישיים, לצחצח שיניים, להתלבש ולנסוע לקריה. זה בדיוק מה שעשו המושמצים. ראש השב"כ רונן בר, הרמטכ"ל הרצי הלוי, מפקד חיל האוויר תומר בר. הם טסו ממקום הימצאם לקריה והגיעו לשם מוקדם מאוד. מי עוד הגיע מוקדם מאוד לקריה? שר הביטחון יואב גלנט, שגר קרוב לנתניהו, קצת יותר רחוק ממנו, במושב עמיקם. גלנט הגיע לקריה במהירות השיא, והתחיל לארגן את ביטחון ישראל. גלנט הספיק לכנס כינוס מצב עם ראשי מערכת הביטחון, להוריד הוראות על גיוס מילואים, להגיד אנחנו במלחמה. איפה היה נתניהו? נתניהו יצא מביתו בסביבות 8:15, כשעה וחצי אחרי שהעירו אותו. הגיע לקריה בסביבות 9. הוא היה שעות בחוסר תפקוד, גלנט עצמו אמר שהוא היה בקומה. אפור, לא מתפקד, לא מבין מה קורה, אבל איפה הוא היה בין 6:40 ל8:15? הוא היה בקיסריה, מה הוא עשה שם? מה הוא לא עשה שם? זה מושחר ביומן שלו. אני הולך עם היומן הזה בידי. אני אדאג בסוף לחשוף מה קרה בין 6:40 ל8:15 בקיסריה. מדוע זה מושחר תחת הסיווג ביטחון מידע? איזה פעילות של ביטחון מידע נתניהו עשה בווילה שלו בקיסריה, יותר משעה וחצי לפני שהוא יוצא לקריה? זאת שאלה טובה. הגיע אליי מידע, אורי, לא שומעים אותך? אורי, נעלמת שוב. אורי? לא שומעים אותך, רגע. לא שומעים אותך, אורי, רגע. סליחה, אני מבין שהיה איזה ניתוק. לא שמעתם אותי בדקה האחרונה? פחדנו לרגע שזיני דפק לך בדלת. הם לא מסוגלים אפילו לזה. תראו, אני אחזור דקה אחורה. שורה מושחרת מ6:40 עד 8:15, אנחנו לא יודעים מה קרה בקיסריה. אני חושב שאני יודע מה קרה בקיסריה, אני אפרסם את זה כשאני אוכל להצליב, להוכיח ולעמוד מאחורי זה. האיומים שלהם לא מפחידים אותי, אני מאוד לא אוהב לפרסם שמועות, או פייק חלילה, או דברים לא מאומתים.
לצערי זה לקח לי יותר מדי זמן. אני כן מזכיר, ואנשים גם כותבים את זה פה, המדינה הייתה תחת התקפה, תחת אזעקות, הטלוויזיות היו פתוחות, אנשים היו במרחבים המוגנים, או קופצים למילואים, או פותחים טלוויזיה, או מבררים מה קורה ליקיריהם בעוטף עזה. איפה היה ראש ממשלת ישראל בין 6:40 ל8:15? אני יודע. הוא היה בקיסריה. מה הוא עשה ולא עשה בשעה וחצי האלו, אני עדיין מתכוון לברר ולפרסם, וייתכן שזה קשור לנושא שאנחנו מדברים עליו. אני מקווה שעניתי בצורה הכי מלאה שאני יכול כרגע. טוב, זה יותר ממסעיר, ואני מניח שכל אחד עושה לעצמו את ההקשרים בראש, ואנחנו לא, מה שנקרא, לא נלחץ יותר מזה, כדי שתוכל לעשות את מלאכתך, כפי שעשית אותה עד היום, בצורה הטובה ביותר, ונמתין בדריכות. גונן בן יצחק, בבקשה. גונן, אתה במיוט. תמיר, תשחרר לו את המיוט. יש? כן, שומעים. שומעים אותי? אהלן, ערב טוב. טוב, אז קודם כל, ערב טוב לכולם ולכולן, וגם לרונן ולצוות שלו, תודה רבה על ההזדמנות לדבר פה, וכמובן לאורי הגדול מכולם. ואני חייב רגע להגיד, לפני שאני נכנס לסיפור, להגיד משהו על עיתונות, משום שאנחנו, ככל שעובר הזמן, מתחילים בכלל לשכוח מה זה עיתונות אמיתית. אומרים לי, לשחרר קצת את העניבה. האמת שאני לא שמתי לב, אני יום שלם עם העניבה הזו ולא נושם. הרגשתי שמשהו חונק אותי, אבל לא הרגשתי מה. אז תודה על ההערה. טוב, רגע. בקיצור, יש אוויר בחוץ, אני לא מאמין. בקיצור, אז שכחנו מה זו עיתונות, אבל יש פה עדיין עיתונאים, אורי משגב מהבולטים שבהם, אני אומר את זה לא כדי רגע להתחנף לאורי שנמצא פה, או להביך אותו, אלא משום שמה שקורה פה, והמלחמה של מכונת הרעל, באורי, בעיתונאים אחרים, זה בדיוק הניסיון שלהם לשדר לאחרים, אל תתעסקו איתנו. עכשיו, לצערנו יש הרבה מאוד אנשים שלא רוצים להתעסק, לא רוצים לבוא ולשאול את השאלות, כי למעשה היינו מצפים שכל ערוצי התקשורת יילחמו מי יביא סיפורים כמו סיפורים שאורי מביא, אני אומר סיפורים, כמובן סיפורים עיתונאיים, מבוססים, עם אתיקה עיתונאית מוצקה. והמלחמה שלהם, והתביעה הזו נגד אורי ונגד בן כספית, זה חלק מהמלחמה. נגיד, במקרה שלי, אני כבר כמה חודשים לתוך ההפיכה המשטרית, הבנתי שצריך לבוא ולנסות לפרסם דברים, ולהשתדל לפרסם דברים לגבי נבחרי ציבור, נתניהו כמובן, וגם אחרים. אני אגיד, וחשוב לי מאוד להדגיש, הדברים שאני כותב וכתבתי, אין בהם גרם של המצאה. אז נכון, נגיד אין מאחוריי מערכת עיתונאית שבודקת, לפעמים אני צריך לכתוב את הדברים בצורה קצת עמומה, כדי לא להגיע למצב של תביעות לשון הרע, או של קושי, נגיד, ראייתי, לבסס את הדברים בבית משפט, אבל אני לא ממציא דברים, לא כותב, אני בזמנו ליוויתי קצת משפטית, כשענבר יסור הקימה את פייק ריפורטר, ובכלל הרעיון של להפיץ פייק כחלק מהמלחמה, אני לא שותף לו, ולכן אני לא מפיץ פייק. אני פניתי במרץ 23, תוך כדי המלחמה, למשרד ראש הממשלה, במכתב רשמי, ודרשתי לחשוף את מצבו הרפואי של ראש הממשלה, והסברתי. יש לי בן לוחם. ראש הממשלה מקבל החלטות הרות גורל שנוגעות גם לבן שלי, ואני חושב שאני כאבא, כמובן, אני אגיד רגע בשם ההורים ששולחים את ילדיהם לשדה הקרב, אני חושב שזכותי לדעת מה מצבו הרפואי של ראש ממשלה. אורי היטיב להסביר את זה קודם, עד כמה הדבר הזה הוא קריטי וחשוב. כמובן שמשרד ראש הממשלה התעלמו לחלוטין מהפנייה שלי. אני פרסמתי את הפנייה ותשובה לא קיבלתי. התחילו בין מרץ למאי, התחילו להגיע אליי הרבה מאוד דיווחים, קודם כל על ביקורים חוזרים ונשנים של נתניהו בבית חולים הדסה עין כרם, והיו המון שמועות על זה שהוא לקה בסרטן הלבלב. ואני פרסמתי
בסופו של דבר ב-16 במאי ציוץ עם שאלה האם אכן הוא חולה בסרטן הלבלב. זה לא שקבעתי שהוא חולה בסרטן הלבלב, אמרתי שהשמועות הן כאלה, גם מיד אחרי זה כתבתי שאומנם מדובר בשמועות, אני מאחל לו בריאות, אבל חזרתי ואמרתי, אני חושב שראש ממשלה ששולח את ילדינו לקרב, הוא צריך לפרסם מה קורה. עכשיו, אנחנו היום יודעים, פעם אחת ידענו גם קודם, אבל שראש ממשלה בעצם גרם גם לגורמים הרפואיים, בהתחלה זה היה שיבא כמו שסיפר אורי, והיום אנחנו יודעים שגם בית חולים הדסה עין כרם בעצם לשקר עבורו, וכמובן שהתירוצים שהאיראנים לא ידעו, מה, נגמרו האיראנים? זהו, אנחנו כבר לא במלחמה עם איראן. עכשיו שהאיראנים יודעים שהוא לקה בסרטן הזה בסדר, ולפני 2 דקות זה לא היה בסדר. האיש עובר הקרנות, אנחנו לא יודעים על זה שהוא ממנה מחליפים. הוא מחליט החלטות שמאוד יכול להיות שמושפעות מהטיפולים כאלה ואחרים, וכמו שאורי אמר, אני אגיד את זה גם, אני לא יודע מה יש לו, גם היום אני לא יודע מה יש לו, גם עם הפרסום הזה, אני לוקח בחשבון שכשהוא מחליט לפרסם משהו, אז הוא מגלה איזשהו טפח, אבל מסתיר הרבה טפחים אחרים לגבי הדברים האלה. לא יודע במה הוא חלה, אם הוא חלה רק בזה, כן או לא. אני אגיד במשפט, באיזשהו שלב, העבירו כביכול 43 מסמכים רפואיים לכבוד השופט מנחם מזרחי, שהוא יושב בדין בתביעת לשון הרע. קודם כל אני אגיד, אני צעיר מנתניהו, אני מעריך בזהירות שאני בריא ממנו, ואני מניח שאם ילכו לתיק האישי שלי, הרפואי, בקופת חולים מכבי, התיק שלי יהיו בו יותר מ-43 מסמכים, למרות שאני לא מרבה להגיע לקופת חולים. ועדיין אני חושב שיש שם יותר מ-43 מסמכים. כך שאני מניח שבהחלטה שלהם לא לחשוף ולשקר לגבי מצבו הרפואי, גם כשהם העבירו את המסמכים מתי שזה לא היה, ההחלטה של כבוד השופט מזרחי הייתה ב3 במרץ 25, אבל המסמכים כמובן עברו קודם, כשהוא כבר לצורך העניין בתוך הסיפור של ההרמונית, הרי הם גם לא בדיוק פרסמו את התאריכים, אנחנו לא בדיוק יודעים את הטיימינג הנכון, מתי ממש גילו, מתי הוא עבר הקרנות, כל זה עמום מאוד בהודעה של בית החולים על המסמך ה-A4, בלי לוגו, בלי חותמות של רופאים, בלי שום דבר. אז אנחנו לא יודעים את האמת, ואני מניח שהאמת היא הרבה יותר מורכבת מהאמת שנתניהו מציג לציבור. ושוב, אם בית משפט יחליט לפסוק לנתניהו, כי אני כתבתי את המילה לבלב, שיבוסם לו, לב התביעה מבחינתי, או לב הפנייה שלי והדברים שכתבתי, בכלל לא נוגעים לא ללבלב, לא להרמונית, לא למוח ולא לאשך. הם נוגעים לשאלה האם ראש ממשלה צריך לחשוף את מצבו, ומה אנחנו מבינים היום? שראש הממשלה מחליט לעצמו מה ומתי ואיך הוא מפרסם דברים על עצמו. איפה נשמע דבר כזה? איפה נשמע דבר כזה? הוא מחליט לעצמו שהוא חושף או לא חושף את המצב הרפואי שלו? אז אם הוא רוצה לכתוב על המצח דיקטטור, שיכתוב את זה כבר, הוא מחליט לעצמו, איזה מין דבר זה? וכנראה, כרגע התרופה היחידה לדברים האלה, היא חשיפת האמת. אני אומר, רק האמת, בלי המצאות ובלי פייק, ואני אגיד, שוב, אני לא מעיד על עצמי, ואני אגיד בוודאי לגבי פרסומים של אורי משגב העיתונאי, של בן כספית העיתונאי, שנתבע על דבר אחר, אבל גם מי שמכיר קצת את התיק, אני לא רוצה להלאות, אבל על אמת לאמיתה שהוא כתב, עצם זה שראש הממשלה במהלך מלחמה, מה היה אומר נתניהו? אם איזשהו ראש ממשלה אחר שהוא לא נתניהו, היה מתעסק בזמן שהוא צריך לשחרר חטופים ולא משחרר, בזמן שהוא צריך להחליט החלטות הרות גורל על גורל ילדינו בשדה הקרב, מה שמעניין אותו זה לשבת ולכתוב יחד עם עורך הדין שלו כתב תביעה נגד אנשים שפרסמו דבר כזה או אחר. זה פשוט חרפה, באמת חרפה, שככה מתנהג ראש ממשלה במדינת ישראל. אבל תשמע גונן, בזכותכם אנחנו מתחילים לקלף את האמת הזו שהייתה נראית בתוך הוויכוח הזה להרבה מאוד אנשים כאיזושהי מילה מול מילה. ועכשיו נשבר בעצם האמון בכל התזה הזאת שהם הציפו במשך כל כך הרבה זמן וכיסו אותה בתביעות השתקה, תביעות סרק, שבאמת ההבדל בין סרטן הלבלב לסרטן ההרמונית בהם יהיה מאוד מעניין לשמוע. לא התייחסתם לשופט מזרחי, אז אולי זה יעלה בשלב השאלות, כי גם שם יש שאלות גדולות בנוגע להתנהלות שלו,
אבל אנחנו נפתח עכשיו את הזום לשאלות של החברים. תמיר, אתה תפתח את זה למי ששואל, בסדר? כן, חברים, בבקשה לכל מי שיש שאלה, תרימו את היד פה בסימן כמובן, ונפתח את זה לפי סדר. אני מבקש, אני יודע, לא לכולם אנחנו נצליח להגיע, אני יודע שיש המון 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 שאלות, אז קודם כל סליחה אם אנחנו לא נצליח להגיע לשאלה שלכם, אבל אנחנו נתחיל. טוב, אז שמעון, אתה רוצה לשאול? שמעון בינון? אוקיי. רונה, את רוצה לשאול? תפתח להם את המיוט. אבל צריך לפתוח עכשיו את המיקרופונים לקהל. כן. אתם אני שומעים? מבטיח לענות בקצרה וכמיטב יכולתי וידיעתי. שימו רק סימן שאלה בסוף, נסו גם שהשאלות יהיו קצרות וממוקדות. יופי. אז זה רונה ועומרי. קודם כל, תודה רבה לכל המעורבים, ואורי, באמת יישר כוח על כל העבודה. דיברתם קצת על זה שהחבר'ה במכונת הרעל בלחץ. איך זה בא לידי ביטוי? מה אתם רואים היום שלא ראיתם לפני שנה, שנתיים או 3? אני אתמקד בנושא שלשמו התכנסנו, זה הרפואי, וגם בגילוי לב רוצה לספר לכם שאני מופתע מאוד לטובתנו. אני למשל הייתי מצפה שמצביעי נתניהו יטריד אותם יותר התיקיו הפליליים, כישלונו הביטחוני, השחיתות וכו'. אבל אני מקבל המון אינדיקציות ממצביעי נתניהו ומאנשים שמדברים עם מצביעי נתניהו מאז שהוא נאלץ לחשוף טפח, כמו שגונן אמר, ממצבו הרפואי, שזה דווקא מאוד משפיע עליהם. שוב, כי זה סודק את הדמות של האבא החסין, המנצח, שנגד כולם, ואני לא אכנס פה לשיחות פרטיות שהיו לי עם כמה מצביעי נתניהו. אגב, אני ממליץ שנפסיק כולנו לקרוא להם ביבי, זה ביטוי שמעליב אותם. הם אומרים, אני הצבעתי נתניהו, אל תקרא לי ביביסט, אולי אני לא אצביע לו בבחירות הבאות. ואני שואל אותו, למה לא תצביע לו? בגלל 7 באוקטובר, נכון? והרבה מאוד אמרו לי בהם האחרים, לא, כי הוא חולה, והוא לא קשיר, והוא לא צריך לרוץ עוד פעם. אז אי אפשר אף פעם לדעת מה משפיע על מה. איך אני מזהה את הלחץ? אצל השופרות, הם קיבלו דף מסרים, החל מינון מגל והלאה, וברגע שהם מקבלים דף, אני מבין שיש משהו לטפל בו. הדבר הזה בא אליהם בהפתעה, הם חשבו שהוא יגיד, כן, הייתי קצת חולה, הכל בסדר וזה יעבור, והם די עמומים מהגל שמתרגש עליהם, לפחות בהתרשמות האינדיקטיבית, אינטואטיבית שלי, לא עשיתי סקרים בנושא. תמיר, אתה ממשיך לפתוח מיוטים ולאפשר... מצוין, תודה. ארז, אתה הבא בתור. אהלן, קודם כל תודה רבה אורי, תודה רבה גונן שאתם פה, זו שאלה לשניכם למעשה, אנחנו בסוף נקראים פה מכונת הניצחון, ואתם פה בהליך שטבע אתכם ראש ממשלה חזק מאוד, ככה הוא טוען לפחות, ואני שואל שאלה פשוטה, האם סוף סוף נצליח לראות, כמו שאולמרט עשה, שאתם לוקחים את ההליך הזה עד הסוף, או שאם תהיה איזושהי נקודת יציאה, במרכאות תישברו, לא תיקחו את זה עד הניצחון, כי אנחנו מבינים שהקייס הזה נגדכם הוא בעייתי מאוד, מאוד מאוד. אני אומר את זה כי אני עורך דין במקצועי, מכיר את הסיפור. גונן, תתחיל, אני מאוד נחוש בנושא, נשמע מה יש לגונן להגיד. גונן איתנו? אז ארז, קבל עוד התחייבות, תצלם אותי, בסדר? אני לא אסוג משום שלב בהליך הזה באמצע. אני מתכוון לתבוע חזרה ולצאת להתקפה משפטית בנושא הזה. אני אדרוש כל מה שמגיע לי, ואני גם רוצה להסביר לך כי אתה עורך דין למה. זה לא רק כסף, זה לא רק משאבי זמן אדירים. שים לב, יש פה עוד דבר, אני עיתונאי, גונן הוא פעיל חברתי ועורך דין. תביעה כזאת, שנמרחת כבר 1.5 שנה,
מהווה פגיעה במוניטין שלנו, במוניטין המקצועי שלנו. הרי בעצם טענו שאני שקרן, שאני עיתונאי לא מקצועי. אני מתכוון לתבוע חזרה, שוב, לא בגלל שאני בענייני כבוד ועלבון. אני מההתחלה היה לי ברור לאן התביעה הזאת תלך, אני גם בטוח שהיא לא תתנהל, אני עד היום אמרתי לגונן שהתביעה הזאת לא תתנהל, הוא לא יבוא לדיון הוכחות. אגב, הדיון הוכחות קבוע ל-14 במאי. הוא יתחמק ממנו, אני בטוח, אני כבר מריח איזה נסיעה לחול בימים האלה. אני לא אוותר, אני מתכוון לתבוע פיצוי רציני על העניין הזה, גם על הזמן שהשחטתי על זה, גם על הפגיעה לכאורה במוניטין, וגם משאבים כספיים, הוא יצטרך לשלם, ככל שזה תלוי בי. אני לא יכול לדבר בשם גונן ובן, אני יודע שהם עסוקים אפילו יותר ממני, אבל אצלי זו הבטחה, זה עד הניצחון, אני לא ארפה מהתיק הזה, אני מתעקש שהוא יתנהל, ואם הוא לא יתנהל, אז יצטרכו לשלם לי. אז אני אוסיף על הדברים של אורי ואני אגיד ככה, קודם כל התיק נמצא כבר במקום שגם אם מישהו היה רוצה לקפוץ מהעגלה הזו בדרך, הייתי קצת מאוחר כי אנחנו נמצאים, תיאורטית, היינו כבר במאי שנה שעברה לקראת דיון הוכחות, זה נדחה עם הרבה שקרים, אנחנו מגיעים למאי 26 ואנחנו, כמו שאורי אמר, לקראת דיון הוכחות, כך שבעצם אחרי דיון הוכחות נגמר הסיפור, אנחנו אמורים להגיע לסיכומים, בהנחה שיהיה, אני דווקא מאוד מסכים עם מה שאורי אמר, אני לא כך, לא הייתי שם את כספי על זה שיהיה ב-14 במאי דיון הוכחות, אבל נניח שיהיה, אחרי זה אנחנו מגיעים לסיכומים, ואז נגמר התיק. אני רוצה עוד להוסיף, אני הגשתי בתוך התיק הזה תביעה שכנגד, נגד בנימין נתניהו, יאיר נתניהו וטופז לוק, בין היתר משום שבמהלך מחאת בלפור, נתניהו יחד עם שני החבר'ה האלה פרסמו כמה ציוצים שדיברו על הגעה של איזשהו מישהו תימוני שהגיע לאזור משרד ראש ממשלה בכוונה לרצוח את ראש הממשלה, ובחרו בציוץ הזה לשים תמונה של הפרצוף שלי, ולא הסבירו שאין שום קשר ביני לבין אותו אדם שהגיע עם סכין ואמר שהוא רוצה לרצוח את ראש ממשלה, ואגב נתפס אחרי שמפגינים נגד נתניהו קראו למשטרה לעצור אותו. אז אני הגשתי תביעה שכנגד, גם התביעה הזו עומדת, נתניהו ביקש בבית משפט לקבל חסינות מהתביעה הזו ולא קיבל חסינות, אז לי בוודאי ובוודאי אין שום אינטרס בעולם לעצור רגע לפני שיגיע פסק הדין, ואני מאוד מקווה שבית משפט יבין שצריך במקרה הזה לחייב גם את נתניהו, גם את טופז לוק וגם את יאיר נתניהו, ולא לחייב אותנו, כך שאנחנו מחכים בהחלט לניצחון. ואני תודה אוסיף עוד רבה, הערה אחת, אתם רואים שגם גונן וגם אני מכבדים ככל יכולתנו את ההליך ואת בית המשפט. אני לא יכול להיכנס פה לשיחה ארוכה על כבוד השופט מזרחי. אני כן אציין, וזה חשוב שהציבור ידע, שזכויותינו נפגעו בצורה אנושה. לא התאפשר לנו לקיים קדם משפט, כנהוג בחוק. לי אישית וגם לגונן, לא הרשו לעיין באותם מסמכים רפואיים שהוגשו, מזרחי עיין בהם לבדו, למרות שהוא אינו רופא אגב. הוא שופט, הוא לא לקח איתו סמכות רפואית לעיין בהם. לי לא אושר גם לזמן לעדות את הרופא האישי דוקטור צביקה ברקוביץ', שזה מגוחך בצורה שקשה לי להסביר פה במילים. אז זה הולך לערעור בעצם. כי התביעה נגדי היא על הסתרת מצבו הרפואי. איך אני יכול להוכיח אמת דיברתי ותום לב אם אני לא יכול להעיד את הרופא שאחראי להסתרת מצבו הרפואי? אז אני, זה כבר כתבתי, אז זה לא סוד. מבחינתי, אם התיק הזה ימשיך להתנהל בצורה עקומה ואיכשהו יגיע לסופו בפסיקה שלא תהיה מקובלת עליי, התיק הזה ילך גם למחוזי. אפרופו אותה הבטחה. ההיסטוריה של השופט מזרחי מראה שזה הכיוון. אני כאמור נשאר פה מאופק, כי אני כן עדיין מכבד תהליך, אבל בוא נגיד שאני לא אסכים שזכויותיי ייפגעו בבית המשפט הזה עם השופט הזה, עם התובע הזה בצורה הזאת. זה הכל בשלב. אנחנו איתכם, כל הכבוד חבר'ה. בהצלחה. תודה. תודה. טוב, אילנה, את הבאה בתור, בבקשה. צריך רק להוריד לה את המיוט, כן? כן. רציתי לשאול, קודם כל להגיד לשלושתכם, גם לרונן צור, תודה רבה על כל מה שאתם עושים בשבילנו.
תודה שזה לכם. לא מובן מאליו, ובאמת המגרש כבר לא ריק. אנחנו שם כולנו ולא מוותרים. השאלה רבה. שלי נוגעת לשופט מזרחי. מנחם מזרחי. איך בוחרים שופט, איך מנתבים את התיקים לפי שופט, ואיך יוצא שכל התיקים שנוגעים לנתניהו מגיעים בדיוק לשופט הזה? לענות לך בקצרה? אני באמת שואלת, כי אני עונה משהו בקצרה, יש פה גונן יד תקן אותי. מכוונת. רגע, גונן תקן אותי אם אני טועה. נשיא בית המשפט עושה את הניתוב. זה מספיק ברור? גונן, טעיתי פה? לא. אז וואו. אין צורך להרחיב. התיקים מגיעים לנשיא והוא מחליט לאן לנתב. אתה בעצם אומר שיש פה צירוף מקרים. כן. את יכולה לשאול למה הכל מוגש לשם? זאת שאלה... לא, שאלתי למה כל התיקים של נתניהו מגיעים ספציפית לשופט הזה. לא, אז אני אומר, נשיא בית המשפט השלום, מנחם מזרחי, מחליט מי ייקח את התיקים, ויש תיקים שלוקח לעצמו. השאלה שאני וגונן צוחקים עליה הרבה, היא איך הכל מוגש דווקא לבית המשפט הזה, ותתפלאי, יש לפעמים טריקים מאוד מעניינים. למשל, אם עורך דין שתובע עבור נתניהו, דואג לשכור משרד בבניין משרדים, באזור, אז הוא יכול להגיש את התיק לשם, למרות שנתניהו לא גר בראשון לציון וגם לא בלוד, גונן לא ואני לא, את מבינה? כן. יש הרבה דרכים לבחור לאיזה בית משפט אתה מגיש. והגדול מכולם בתחום העבירות על החוק, נתניהו לימד אותנו את זה. הוא צוטט אצל גידי וייץ לפני משפטו, הוא אמר, אני חייב להישפט בירושלים. בירושלים השופטים הולכים לבית כנסת, בתל אביב השופטים הולכים לפילהרמונית. אז זה שוב הגישה הפופוליסטית, הכמעט גזענית הזאת שלו, אבל מאוד חשוב איפה מגישים. ומשום מה זה תמיד מוגש לאותו שופט שמנתב הכל אליו. אני חושב שהסבר ברור. אבל אני אוסיף עוד נקודה אחת חשובה שצריך להבין, למה שקשור לתיקים שנחקרים על ידי להב 433, מכיוון שלהב יושבת בלוד, כן, באופן מסורתי, הם מגיעים תמיד לנשיא בית משפט השלום במחוז מרכז שיושב בראשון, וזה קרה גם לפני מנחם מזרחי, בזמנו כבוד השופטת המנוחה עינת רון, שהייתה נשיאה דנה בתיקים האלה, כך שלפחות לגבי התיקים של להב, זה פשוט משהו מסורתי שמגיע לשם, זה לא איזה... נכון. במקרה שלנו, המקרה שלנו קצת שונה משני טעמים, אני אגיד בזהירות, פעם אחת משום שהתיק הוגש ברמלה ולא בראשון לציון, ונמשך לראשון לציון, ופעם שנייה משום שצריך להגיד, באמת עם כל הכבוד לנשיא מזרחי, ואני לגמרי עם אורי במה שהוא אמר, אבל הוא פחות בתחום האזרחי ויותר בתחום פלילי. כן. אין לו היסטוריה מאוד ארוכה בתחום לשון הרע, שזה תחום אגב מורכב מאוד משפטית, כל עורכי הדין פה בזום מכירים את זה. אנחנו הבטחנו גם לאורי וגם לגונן שאנחנו נהיה 45 דקות, יש לנו עוד שאלה, אולי 2, ובזה אנחנו נסיים. תמיר, בבקשה. ירון? טוב, קודם כל נאמרו פה הרבה סופרלטיבים על אורי משגב, ואני חושב שאין סופרלטיבים שאפשר להגיד, צריך להגיד הרבה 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 יותר. אני לא זוכר חשיפה כזאת, ואני לא זוכר חדשה כזאת שהגיעה, ולדעתי היא תעשה עוד הרבה שינוי לקראת הבחירות שיש לנו. ולרונן, המכונה שיצרת פה היא מכונה שהיא בעצם יכולה להיות הרגל המסיימת, כי היה פה סקופ עכשיו בתוך הזום הזה, זה לא זום, זה בעצם קבוצה של פעילים, מתפקדים, איך לקרוא לזה, היה פה סקופ שצריך להדהד אותו החוצה, שבעצם גם ב7 לאוקטובר יש קשר למצב הבריאותי של ביבי, בעצם לניהול המלחמה, או מה שחטפנו
השעות הראשונות, וזה צריך דרך המכונה הזאת להוציא את זה החוצה. בהחלט. כמו והמכונה- שחברתנו איילה חסון אומרת, זאת חשיפה מטלטלת. מה זה מטלטלת? אין דברים יותר מטלטלים ממנה, וצריך להמשיך עם זה, ואני מקווה שנוכל להשתמש במכונה הזאת גם עד בבחירות, ואני מקווה לראות אותך, רונן, בפריימרי שלנו, אני מהדמוקרטים, עם זה, כמה שיותר. תודה ירון, נחליט בקרוב. ירון, כן. שים סימן שאלה בסוף, כי יש לי תשובה גם בלי השאלה. סימן שאלה, איך לוקחים את הסקופ הזה ומוציאים אותו עכשיו החוצה? לא, אז פה אני כן מבקש מכם להיות זהירים ומדויקים. אין לי עדיין את כל המידע שאני צריך. ובשלב הזה, וזה אגב גם מותר לעיתונאי, ואני עשיתי את זה המון עם נתניהו, אני עם סימן שאלה. מה קרה בין השעה 6:40 לשעה 8:15 בקיסריה? אתה מבין ירון? אם אין לנו כרגע את התשובות, לי יש אותם אגב די קרוב, אבל יש אנשים שגם מפחדים לדבר, וזה עדיין לא אומר שאי אפשר לדבר על זה, אפשר להציף את השאלה. אתה לא צריך לקבוע שזה קשור לתחום הרפואי, אתה צריך לשאול שאלה של אזרח במדינת ישראל. מדוע לקח לנתניהו 1:35 לצאת מביתו בקיסריה, כשהוא יודע שחמאס הברברים, הג'יהאדיסטים, פולשים וטובחים ורוצחים וחוטפים ואונסים באזרחי ישראל? מה היה כל כך דחוף לעשות 1:35? אתה מבין? לפעמים אתה בא דרך השאלה, שהם ייתנו את התשובה. אני מבטיח שאני בסוף אחשוף גם את התשובה, ככל שאני אצליח באמת לוודא אותה. אבל אפשר לעשות אחד ועוד אחד. בסדר, חבר'ה, לעצמנו, אנחנו לעצמנו. מכבדים, ירון, אנחנו כל אחד יעשה לעצמו, וכמו שביקש אורי, להיזהר בספקולציות כל עוד הדברים לא פורסמו. לא, כי האמת, אנחנו לא- מכונת הניצחון ומכונת האמת, זה כוחנו. הצד בדיוק. השני זה מכונת השקר והתרלה. אסור לנו לעשות פאולים, לא כי אנחנו קדושים, אלא כי זה אחד מהכוחות האדירים שלנו. נכון, מדויק. אני מבקש להודות לכם, אני מבקש להודות לאורי ולגונן, שהם באמת גיבורים בדרך שבה הם עומדים, חשופים, חוטפים, אבל לא מורידים ראש, ולהפך, נותנים בראש למי שניסה לשקר ולמי שניסה להשתיק. אז תהיו חזקים. בניגוד לעבר, היום יש מכונת ניצחון עם אלפי אנשים, שיום יום עומדת מאחוריכם ומאחורי כל מי שנמצא בראש החץ של ההגנה גם על המדינה וגם על הדמוקרטיה. ותודה לכם שהתפניתם, תודה לכם על המפגש הזה, וגם תודה לכם חברי המכונה. ואנחנו ניפגש כבר מחר בבוקר עם עדכונים חדשים ומשמעותיים. תודה רבה לכולם, ונהיה בקשר. תודה רבה. לילה טוב ויהיה טוב. לילה טוב, יהיה טוב. אנחנו חזקים ואנחנו ננצח. תודה תודה, אורי, הפועל. תודה גונן. ביי ביי.